אני הולך לי במדבר, כמה זמן עבר, מסתכל על ונשבר, עוד שנייה נגמר, תן לי איזה בר במדבר, כמה זמן עבר, מסתכל על ונשבר, עוד שנייה נגמר, תן לי איזה בר חסה. איזה מרוך היה, תאמינו נלדור היא פשוט מלכה, משקוף האמת של פלט, מנסה להחזיר מקבל לחץ, כיף פה בהבטחה, אשכעל, הבטחה, רז נתן קצת מכות לרמתי והוא קצת בכה. תן לי זמן באוטובוס להיות עם חברים, לא לשמוע איש זקן שואל אותי מלא דברים, לא להשתתף בטריוויה על קבוצות בליגה זין, לרצות להתאבד ואז לחטוף אותו בעין, לחטוף אותו בעין, לחטוף מלא מכות, כי אנשים מהשכבה חושבים שזה מגניב לראות חצפות שמחליקות, קיבלה מכה וגם הבת שלה סובלת מממש לא מצחיקה. אדם, אדם, כל הכיתה צועקת אדם, אדם, המדריכה צועקת אדם, אדם, מי עכשיו צועקת אדם, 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 אדם. יואו זץ, אני חייב פחזנית. אני הולך לי במדבר, כמה זמן עבר, מסתכל על ונשבר, עוד שנייה נגמר, תן לי איזה בר במדבר, כמה זמן עבר, מסתכל על ונשבר, עוד שנייה נגמר, תן לי איזה בר חסה. לא, אבל אני לא צוחק, אני רוצה פחזנית. עזוב אחי, אתה וכל עם ישראל חבורה של זבלים. וואלה, צודק, וגם כל הזכויות רק שלנו, נכון? אין מעלינו. אין מעלינו.